טוב, השבוע הזה פרשת מסע. אני אגיד לכם את האמת, רבותיי, קשה מאוד לכתוב שיעורים בפרשת מסע. אלו מסע בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לציב אותם ביד משה ואהרון. וכיוון שקשה מאוד לכתוב שיעורים על פרשת מסע, החלטתי לעשות משהו מיוחד על הפרשה הזאת, ואנחנו נלמד על המסעות של הבן אדם בעולם הזה עד מקום משובו בגן עדן. זה מה שאנחנו הולכים ללמוד היום. נו, זה עושה לנו בעיות. אז בעזרת השם היום אנחנו הולכים ללמוד על המסעות של הבן אדם בעולם הזה עד מקום מושבו בגן עדן. מה זה גיהינם, מה זה כף הקלע, מה זה תחיית המתים, מי הולך, מתי הולכים, מתי קמים, למה באנו לעולם הזה, כל המקורות האלה, רבותיי, היום אנחנו הולכים ללמוד את זה. אז זה נושא מאוד מאוד מופשט ומאוד מורכב, ואנחנו לא נספיק את כל הנושא הזה כמובן להקיף אותו, אבל אנחנו נשתדל בזמן שיש לרשותנו לנסות למצות את עיקרי התפיסה, את תורף הדברים. מי שיהיה מרוכז איתי, אני מקווה שאנחנו נספיק לעבור את כל מה שמצפה לנו מהרגע שבן אדם הנשמה שלו נוצרת עד שהוא מגיע למקום מושבו בגן עדן. יש הרבה מסעות, וזה יצא יפה שזה יוצא פרשת מסעה, כי אלה מסעות בני ישראל מהרגע שהנשמה נבראת בעולם העליון מזעיר אנפין ומלכות, שזעיר אנפין זה זכר ומלכות זה נקבה, שהוא מעבר אותה ויוצא את הנשמה שלו, עד הרגע שהוא יגיע לגן עדן בעולם הבא, עד אחרי תחיית המתים, יש הרבה מסעות שהבן אדם יעבור. ולכן כל המסעות האלה אנחנו נשתדל היום לעבור את זה, את המסעות האלה. וכל המסעות האלה אנחנו נשתדל לטפל בהם במידת האפשר. טוב, אז קודם כל רבותיי, אני מתחיל עכשיו את המסע, תחזקו חזק בכיסאות, אנחנו עכשיו הולכים לטוס. כל הטיסה היום אנחנו הולכים להיות בכמה וכמה מקומות, כמה מקורות, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא, גם בתחיית המתים, גם בכף הקלע נבקר מהר ונברח משם. נבאר לכם את כל היכלות גן עדן, אם יהיה לי זמן גם היכלות גיהינם. נראה לכם מה יש בכל היכל, אז אני מציע לכולם לחגור, ואנחנו כבר טסים. אז ההתחלה כמובן זה העולם הזה. כשבן אדם מגיע לעולם הזה, הקדוש ברוך הוא בהתחלה ברא את העולם הזה, הוא לא רצה לברוא את העולם הזה, כי הנשמות שבראו, שהיו מסביבו, הם רצו שהוא יברא אותם. כך כותב רבנו הארי, כל הנשמות היו מסביב להקדוש ברוך הוא, ונהנו מזיו השכינה, ונהנו מהתואר שלו, ורצו הנשמות להחזיר משהו להקדוש ברוך הוא, כי זה נקרא נהמה דחיסופה, לחם של בושה. הם לא רצו בכלל רק ליהנות, רק לקבל. אדם בא אליך, נותן לך מתנה ביום הראשון, מתנה ביום השני, מתנה ביום השלישי, כמה אתה יכול לקבל מתנות? יום אחד אתה רוצה להחזיר לו גם משהו בתמורה. אותו דבר הנשמות, באו להקדוש ברוך הוא ואמרו לו, אנחנו רוצים לתת משהו בתמורה, אוהבים אותך, רוצים להראות לך את האהבה שלנו, את החיבה, את הכיסופים, את הכמיעה, את ההרגה שיש לנו אליך. שם, אתה יכול לראות מה קורה עם הילדים האלה? שיוקחו את זה לבית כנסת אחד אחר. לכן כל הנשמות האלה רבותיי רצו, באו להקדוש ברוך הוא ואמרו לו, אנחנו רוצים לתת משהו בתמורה. הגיעו להקדוש ברוך הוא, באו אליו, אמרו לו, תעשה לנו משהו בתמורה. ברא להם את העולם הזה, הם לא האמינו שהוא יברא את העולם הזה, הם לא רצו לרדת לעולם הזה. הנשמה בעולם הזה סובלת מאוד מאוד להיות כלואה בתוך הגוף, אף נשמה לא רוצה להיות פה. ואז הקדוש ברוך הוא הביא צלצלי שמה, צלצלי תרועה, והוא הוריד את כל הנשמות בגוף של אדם הראשון. ברא את חווה, ברא את אדם, וכל הנשמות של כולנו היו בתוך אדם הראשון, כל הנשמות של אנשים היו בתוך חווה. הקדוש ברוך הוא תכנן שהעולם הזה יהיה בסך הכל יום אחד. גמרא סנהדרין ל"ח עמוד ב', הגמרא אומרת שמה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה ביום שישי את אדם הראשון. ביום שהוא ברא אותו, ביום הזה הוא חטא, ביום שהוא נברא הוא חטא, הוא סולק מגן עדן. הוא קיבל נפש, רוח, נשמה. הוא היה צריך להגיד בקבלת שבת, בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה שבת מלכתה, לקבל גם חיה יחידה, השם היה סוגר את העולם הזה, עולים למעלה לגן עדן וזהו.
אבל הנחש היה ערום מכל חיית השדה אשר בה, כל חיה אשר בשדה, כמו שכתוב בסופר בראשית פרק ג' פסוק א', ולכן בא יחתי את חווה, זרק אותה על העץ, אמרה לה, כשם שאין מיטה בנגיעה, אין מיטה באכילה, ולמה דווקא הלך על חווה? בגלל שהגמרא אומרת קידושין דף פי נשים דעתן קלה, איך שזרק אותה על העץ, מיד אכלה, הרגישה את המוות מפעפע במאיה. קילל אותה הקדוש ברוך הוא 10 קללות, דם נידה, דם בתולים, 9 חודשים הריון, צער גידול בנים הלידה, אל ישך תשוקתך מועים של בך, שפחת יהיה לבעלה כל ימי חיה, תכסה את ראשה כאישה ולה כל ימי חיה, פסולה לעדות ועמיתה. 10 קללות היא קיבלה, היא הרגישה שהיא עומדת למות, אמרה אני אמות והוא לא ימות, אני אמא לא עודת לגיהינום, הוא ביחד איתי. הלכה והביאה לו לאכול מחלוקת בשס, דף מם, ברכות דף עין, סנדרין, מה היה עץ הדעת, ובא ונתנה לאדם הראשון לאכול, וגם הוא קיבל 10 קללות, בזעת הפך תאכל לחם, קוץ ודרדר תצמיח לך אדמה וכו'. כל 10 קללות האלה רבותיי, שקיבל אדם הראשון, כשהוא בא לאכול, היו כמה וכמה נשמות, התחלקו הנשמות. היו נשמות שבאו אליו, איך שהוא בא לאכול, פרחו ממנו ולא רצו בכלל להישאר בחטא, וזה נקרא זיהרה הילאה דאדם. נשמות שלא היו באדם הראשון בשעת החטא. אלה נשמות גבוהות, גבוהות מאוד. יש נשמות שהיו יותר קרובים לחטא, כי רצו יותר לחטא, ויש נשמות שלא רצו בכלל לחטא. אלה שרצו מאוד לחטא, מהחלק התחתון של אדם הראשון, מהחזה ומטה, אלה נשמות שכולם נפלו לקליפות. אז הם גרים, או נשמות שצריכות למות, מתים, כמו דוד המלך, ויש נשמות שהיו בתוך אדם הראשון שזה אנחנו, ונשארנו שם, עכשיו אין ברירה, חייבים לחזור לעולם כדי לתקן מה שעשה אדם הראשון. רבי אברהם אזולאי כותב, עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, ביום אוכלך מעץ הדעת מות תמות, זה לא העונש, זה הגזרה נגזרת מזה. אם אתה תחטא, אני אצטרך להחזיר אותך בגלגול, כדי לתקן. ולכן הוא אמר לו, ביום אוכלך ממנו, אני לא מעניש אותך מות תמות, אלא אם תוכל ממנו, תצטרך למות ולבוא בגלגול, אז עדיף לך לגמור עם זה מהר. הזכרתי בכמה שיעורים שרבנו הארי כותב בהקדמה למדבט בשער הגלגולים, שרק שניים הצליחו לסיים את התיקון שלהם בפעם אחת שירדו לעולם הזה, דוד ודניאל, ואלה היחידים שהצליחו. כל השאר שבאו לעולם הזה, איך שיורדים לעולם הזה? מקלקלים ומחריבים וצריכים לבוא עוד הפעם ועוד הפעם, ובעזרת השם אני מקווה שיהיה לנו זמן, נדבר על כל עניין הגלגולים, מי מגיע ומתי. רבי אברהם אזולאי כותב, עכשיו אחרי ההקדמה הזאת, למדנו שכולנו היינו באדם הראשון, כולנו שותפים לחטא, כולנו ידענו במעל, ולכן כולנו צריכים לחזור ולתקן. יש נשמות שבאות לעולם הזה לא כדי לתקן, הן מתוקנות כבר, הן באות לצורך הדור, כדי לתקן את הדור, בשביל שהדור צריך הדרכה, שהדור צריך רבנים, כמו חכם עובדיה. מה, יש מצב שגלגול קודם עשה עבירות? אולי כן, אני חס ושלום, אני לא אומר, אני לא רבנו הארי. אבל נשמה כזאת גבוהה יורדת כדי ללמד את הדור תורה, כדי להדריך את הדור. כותב הזוהר שיש הרבה נשמות שיורדות לעולם הזה, לא כי יש להם אבון, כי הן צריכות לבוא לצורך תיקון הדור. כשהנשמה מגיעה לפני הקדוש ברוך הוא, לוקח אותה מלאך ומראה לה את גן עדן וגיהינם. חגיגה דף תתוו. יש לכל אחד גן עדן ולכל אחד גיהינם. המלאך אומר לו, תהיה בסדר, אתה לוקח גן עדן, תהיה לא בסדר, זה הגיהינם שלך. הוא מראה לו בדיוק איזה גן עדן יש לו ואיזה גיהינם יש לו. רבותיי, ככל שהנשמה יותר גבוהה, הגן עדן יותר גבוה, גיהינם יותר עמוק. זה בדיוק ככה. נשמה גבוהה זה הגן עדן שלה, נשמה נמוכה זה המקסימום גן עדן שלה, בגיהינם זה אותו דבר. הגיהינם של נשמה גבוהה הוא יותר עמוק, כי לא יכול להיות זה כנגד זה עשה השם אלוקים. ככל שיש לו יותר פוטנציאל להיות חכם, להיות מבריק בתורה, יש לו יותר פוטנציאל לקבל גיהינם יותר גדול. זה כמו אתה עושה אנשים עם אנשים עסקים, אתה בא, אתה עושה עם מישהו עסק, אתה שותף שקט ב-100,000 שקל, אז תרוויח לפי כמה שהבאת. אם אתה שותף במיליון דולר, אז תרוויח לפי מה שהבאת. כגודל הסיכון, כך גודל הסיכון, ככה זה עובד. כל אלה שיושבים כאן עכשיו וכל אלה ששומעים אותנו בארץ ובעולם, כולם שונים בהתאם ליכולות שלהם, לכוחות שלהם. איך אומרת הגמרא? ברכות נונחת, כשם שפרצופיהם שונים ואותיהם שונים. כל אחד שונה. אומר רבי אברהם אזולאי בחסד לאברהם, מעיין ד' נהר י' א',
כל אחד ניגש לפני הקדוש ברוך הוא לפני שהוא יורד לעולם ומכניסים אותו לאוצר הצלמים. הוא בוחר איך להיראות, גוץ, גבוה, נמוך, שמן, רזה, עיניים כחולות, עיניים ירוקות, בלונדיני, שחורדיני, בוכרי, פרסי, מה שהוא רוצה. יזדי. עכשיו, גם הוא בוחר איזה משפחה להורידו אותו. שלא להגיד, רגע, למה עשית אותי תימני? אם היית עושה אותי אשכנזי, אז הייתי מצליח. או למה עשית אותי אשכנזי? אם היית עושה אותי תימני, הייתי מצליח. לא יודע, כל אחד מה שהוא חושב. ולא להגיד למה זה הייתה אותי במשפחה של חילונים, אני רציתי משפחה של חרדים. למה משפחה של דתיים, רציתי משפחה של זה. למה בארץ ישראל רציתי להיוולד בחוץ לארץ. אין דבר כזה. אתה לפני שירדת לעולם הביאו לך רשימה, מה אתה צריך לתקן. עכשיו בוא תגיד לנו מה אתה רוצה. איזה גוף, איך להיראות, איפה להיוולד, איזה משפחה, שלא תבוא אחר כך בתלונות. אז אתה בוחר, אמרו לך מה לתקן, אתה לפי מה שאתה היית צריך לתקן, אתה בחרת. ואתה יורד לעולם הזה, במהלך החיים של האדם בעולם הזה, הוא יקבל אין סוף אפשרויות לחזור בתשובה. אין סוף אפשרויות לחזור בתשובה. רבותיי, זה כביש ראשי, זה החיים של הבן אדם כסוס שוטף במלחמה. זה הכביש הראשי. הקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר אותך בתשובה, לתקן לו, נידח ממנו נידח, רוצה לתקן אותך. כל הזמן תקבל אקסיטים, כל הזמן תקבל יציאות. אתה בחיים שלך כל הזמן ככה, דוהר, דוהר. הקדוש ברוך הוא אומר, הוא בכיוון הלא נכון. הוא צריך להגיע בכלל לבאר שבע. והוא נוסע עכשיו עם אוטובוס לטבריה. אתה לא בכיוון בכלל, אתה צריך לרדת, לעשות פרסה, לחזור חזרה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? בכביש של החיים שלו הוא נותן לו מלא יציאות. כל הזמן יש יציאה, יציאה, יציאה. אם הוא חכם, הוא עולה על היציאה, הולך בדרך הנכונה. אם הוא טיפש, ממשיך. הקדוש ברוך הוא לא יוותר עליו. ימשיך לתת לו יציאות. מה זה כל היציאות האלה? מה זה כל האקסטים האלה? הכל. פתאום שיעור תורה, פתאום נס מול העיניים. פתאום זורקים טילים, כלום לא קורה. פתאום, כל הזמן יציאות הקדוש ברוך הוא מביא, כל הזמן אקסטים, יציאות. פתאום מקבל איזה דיסק. פתאום רואה איזה נס. כל הדברים האלה אמורים לפתוח לבן אדם את העיניים, לחזור בתשובה ולקחת אחורה. העולם הזה מבלבל מאוד מאוד. הקדוש ברוך הוא שם את האדם הזה בעולם שרבים מרחיקים אותו ממנו התברך. ולא נברא האדם בעולם הזה אלא להסגל לעצמו מצוות ולעמוד בניסיונות. חוץ מזה הוא לא בא לעולם הזה בכלל. העולם הזה קשה ומפרך, וחז"ל אומרים בי"ג עמוד ב' עירובים, נוח לו שלא נברא. עדיף לא היינו באים לעולם הזה. העולם הזה קשה מאוד, ולכן אדם הולך לאיבוד. אני הרבה פעמים מזמינים אותי לדרשות במרחבי הארץ. הייתי מאילת עד קריית שמונה. כל הזמן מזמינים אותנו לכל מיני מקומות. לפעמים אנחנו לא יודעים את הדרך, רוב הפעמים אנחנו לא יודעים את הדרך. אז לנהג שלי יש מכשיר כזה, נקרא GPS, Navigation. הוא מכניס את הכתובת, התחיל בנסיעה, סע ימינה. בסומץ, צע, כך רוורס, כך ישר, כך שמאלה. רבותיי, העולם הזה צריך נביגיישן, איך מגיעים להקדוש ברוך הוא. הכל מבלבל, יש מלא יציאות, מלא רעיונות, מלא בוא נלך לשם, בוא נעשה ככה. יצר הרע משגע, מבית, מחוץ, גם אצל הדתיים יש מלא מפלגות, מלא מחלוקות. מאיך אתה תגיע להקדוש ברוך הוא בעולם הזה? צריך נביגיישן. נביגיישן שלנו זה התורה. זאת התורה, לא עולה, לא מנחה לחטאת. התורה הזאת היא זאת תורה מלשון הוראה, היא מדריכה אותך איך להגיע אליו. מציעה אותך מדרכי מוות לדרכי חיים. וככה אומרת הגמרא ג' עמוד ב' חגיגה. מהי דכתיב דברי תורה כדורבנות? מה דורבן זה מכוון את הפרה לתלמיה, להוציא חיים לעולם? אף דברי תורה מכוונים את לומדיהם מדרכי מוות לדרכי חיים. ולכן, אדם צריך להיות דבוק בתורה ודבוק ברבנים אמיתיים. למה יש הרבה תחפושות היום ובגדי עבודה. כובע וזקן חצי רבנן. יש היום הרבה חושך יחסי ארץ וערפי לאומים. הרבה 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 אי ודאות. ולהיאבק איש עמו עד מתי? עלו את השחר עד הגאולה. מי שהיה שם היה רוצה לראות איפה הוא יעקב איפה המלאך? הוא לא רואה. אבל זה לא היה סתם מלאך. מי זה היה? סמך מהם. ואתה רוצה לדעת מי זה הסמך מהם, מי זה יעקב אבינו, אתה לא יכול לראות אפילו, למה? ויאבק, העלו הרבה אבק, לא רואים היום.
אין, החושך יחסי ארץ וערפי לאומים, אתה לא רואה מי צדיק, מי רשע, מי קדוש, מי טהור, אין, כלום, אתה לבד. ולא ותר יעקב לבדו, אתה לבד עם עצמך, אתה והקדוש ברוך הוא. אבל צריך דעת תורה, צריך רבנים, וברוך השם לא אלמן ישראל, יש גם קדושים ויש טהורים ויש ירי שמיים. מה חסר? בפרט בשכונה הזאת, מלאה על כל גדותיה. ברוך השם, בגדולי עולם הלכו כאן. ברחובות האלה גדולי עולם הלכו ועדיין מהלכים. אז לא חסר קדושים וטהורים, אבל תהיה חכם לדעת ממי הנביגיישן שלך. לפעמים, פעם אחת הזמינו אותי לדרשה ברעננה, ואנחנו מגיעים ולא רואים כלום. מה מתברר? לא הכנסנו נכון את הכתובת. אותו דבר גם כאן, רבותיי. לפעמים אתה רוצה להגיע לקדוש ברוך הוא, אבל הנביגיישן שלך מקולקל, או שלא שאלת את השאלה הנכונה. אתה צריך להיות פלס כדי לקבל פלס. ולכן העולם הזה מלא ניסיונות, בא אדם לעולם הזה רק לעשות מצוות ולעמוד בניסיונות האלה. כל האקסטום האלה, כל הרצויות האלה, זה בלון אדיום שהשם נותן לך. תתפוס, תתפוס, לא תתפוס, זה אף, תחכה לבלון הבא. יש לפעמים אנשים שאין להם זכות לקבל אקסיטים. יש אנשים שנסתם ישר, אין אפילו סיכוי בשבילהם. למה? למה? עשו עבורות, והרמב"ן כותב 24 דברים המעכבים את התשובה. לא מקבלים יציאה לפרסה, אבל הם דברים בפני התשובה, שהוא לא יקבל יציאה, שהוא לא יעשה פרסה בעצמו, הוא יחזור בתשובה, יקבלו אותו. אבל אם הוא רוצה סייעתא דשמיא שיחזירו אותו בתשובה, אתה רוצה איזה יציאה, בכביש הראשי איזה יציאה, זה זכות אבות, זה תפילות, זה תחנונים, זה מישהו שהתפלל עליך, זה עבודה קשה לקבל זכות, לחזור בתשובה בדור הזה, זה ממש קשה, ממש קשה, בפרט שהוא צעיר. גמרא אומרת, עבודה זרה בדף י"ט עמוד א', אשרי האיש ועודו איש, לא זקן חתיאר חוזר לי בתשובה, צעיר שכובש את עצמו, ששובר את עצמו, והוא מלא בתאוות, ובכל זאת הוא מכניע את עצמו לכבודו יתברך, קדוש ברוך הוא לא שוכח אותו. אל תשליכני לא את זקנה, ככלות כוחי שהכוח שלי מתקלה, אל תעזבני כי אני לא עזבתי אותך כשהיה לי כוח. ולכן הקדוש ברוך הוא כל מידותיו מידה כנגד מידה. כל המצוות של העולם הזה, כותב הזוהר ברוך ירש חף וב, כך מבאר הרמק, כל המצוות שיש בעולם הזה, כולם רבותיי מתחלקות לשלושה חלקים, וכל השלושה חלקים האלה אדם חייב להשתלם בהם. מצוות במחשבה, ייחוד השם, אהבת השם, יראת השם, כל המצוות במחשבה, הוא תופר לעצמו בגדים לנשמה בגן עדן העליון. מצוות בדיבור, קריאת שמע, מקרא ביקורים, תלמוד תורה, תפילה, הוא תופר לעצמו בגדים לנשמה בגן עדן תחתון. ואחר כך מצוות במעשה, לנענע לולב, להניח תפילין, לאכול מצה, לשב בסוכה, הוא תופר לעצמו בגדים לנפש ששוכנת על גבי הקבר. ועם הבגדים האלה היא מתראה אל אנשים בחלומות. ולכן אם אתם רואים מישהו בחלום, שרואים איזה מת בחלום ויש לו בגדים זוהרים, סימן יפה לו, שהוא היה מקפיד הרבה במצוות עשה, שהן מצוות של מעשים, כמו לשב בסוכה, לנענע עלולה וכו'. אז זוהר וישלח קופה, הנה עמוד א' כותב, אמר רבי שמעון, כל העולם הזה סתום. אנחנו אין לנו עיניים רוחניות, העיניים שלנו גשמיות, יכולות לתפוס רק דברים גשמיים, אבל העולם הזה יש בו שבילים. כשבן אדם עושה מצוות, וזה ככה מבאר הרמק, זוהר וישלח קופה, הנה, עושה מצוות, המצוות האלה רבותיי, סוללים למעלה כביש. ראית מה עשו העזתים עם מחשימה בזכר זכרה? שסוללים מתחת לאדמה מחילות כמו חפרפראות? ככה אדם לאבדיל עושה עם המצוות שלו. שולח, עושה תורה, עושה מצוות, לומד תורה, נותן צדקה, עובד את השם, הוא חופר מן שבילים מאיפה שהוא נמצא עד לרקיע למעלה. ככל שהוא יעשה יותר מצוות, השביל ילך ויגדל. ואיך השביל הזה, הנשמה שלו תעלה לגן עדן כשהוא ייפטר. והיה ואין שביל, אין לו לאן לעלות. וזה נקרא כף הקלע, שבעזרת השם עוד נגיע לזה. אבל כל השבילים האלה, דרך השבילים האלה יורד לאדם שפע, דרך השבילים האלה יורד לאדם שפע, ברכה, הצלחה, ישועות, פרנסה, מזל. כל מה שבן אדם רוצה שיהיה לו טוב, יורד דרך השבילים האלה שהוא עשה. לכן נמצא שככל שאתה תעשה יותר טוב, השביל יהיה יותר גדול, ממילא יורידו לך יותר שפע, כך כותב הזוהר. חודש לפני שבן אדם נפטר, כל יום מסתלק ממנו חלק אחד מהנשמה.
זוהר ויחיד אפרש חף, עמוד א', על הפסוק, עד שיפוח היום ונסו הצללים. איזה צללים? כל יום יש לו 30 חלקים לנשמה, כל יום חלק אחד מסתלק ממנו. כל יום. נמצא שהנשמה יודעת כבר שהיא עומדת להיפטר מהעולם. כל יום חלק אחד הולך. בזמן הפטירה, כותב הזוהר ויחי רשיות ח' עמוד א', שכל החלקים ביחד מגיעים אליו, ואז הוא יוצא ממנו בבת אחת, אביו, אמו, נשמות משורש נשמתו, נשמות מגן עדן, שהם בגן עדן שלו, וצדיקים שהוא למד את התורה שלהם, כולם מגיעים אליו ביום הפטירה לקבל אותו. אז זה מעלה גדולה, הבן אדם שיראה את הצדיקים. עכשיו, אם הוא הולך לגיהנם והוא רשע, הוא רואה אותם בוכים ומייללים ומתאבלים. אבל אם הוא רואה אותם צוחקים ושמחים, סימן שהוא יודע שהם יודעים שלוקחים אותו לגן עדן. כל יום במשך 30 יום ראשוני, אחרונים של חייו, כרוז יוצא בשמיים בגן עדן, איקונו איקונו, פלוני אלמוני עומד להגיע. וכבר ציפורי השמיים יודעים, ומזל שלו גם יודע. לכן תראו שהרבה אנשים שעומדים להיפטר מהעולם, אומרים כל מיני משפטים שזה מצמרר. כמו אחד אמר לפני שהוא נפטר, אתה תשמור על אמא כשאני לא אהיה פה, והוא ידע שהוא עומד להיפטר, כי המזל שלו יודע מזה. זה אדם שנגזר עליו למות, לא אחד שרצחו אותו מחבלים עם מחשימם, זה לא קשור. אלה שרצחו אותם המחבלים, בכלל אין להם שום דינים. גמרא אומרת, פעמיים בשס, מסכת פסחים, דפנון, מסכת בבא בתרא יהוד עמוד ב', הרוגי מלכות אינף בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. גן עדן שלהם גבוה גבוה. ולכן אלה לא נגזר עליהם 30 יום בשמיים. כל מה שאני מדבר איתכם עכשיו זה אחד שכתוב עליו בראש השנה להיפטר, אבל אחד שרצחו אותו, אין לו את כל הדברים האלה. עכשיו, אם זה יהודי רצח אותו, הוא אכל אותה. אבל למה הוא יצטרך לבוא בגלגול, הוא יהרוג אותו, יסגרו חשבונות, זה בכלל סיפור. אבל אם זה ערבי רצח אותו, בגלל תוקף היותו יהודי, הוא ישר לגן עדן. והבאתי את כל המקורות במרכבות ארגמן חלק א' סימן ג' על הרוגי מלכות. ביום הפטירה, לא יודע איך נספיק את כל מה שיש לנו. ביום הפטירה, רבותיי, מי שעומד להיפטר, הוא רואה את כל הקירות של הבית הופכות להיות אש, שלושה מלאכים ניצבים עליו. מלאך אחד כותב את כל הזכויות שלו, אחד את כל החובות שלו, ואחד סופר את כל השניות שלו, לוקחים אותו מהעולם שנייה אחת קודם זמנו. כך כותב הזוהר, לך לך דף עין תת עמוד א', קל לזכור עין תת עת למות. אז זהו, צריך להיפטר מהעולם, הוא רואה את כל השלושה מלאכים האלה. אפילו מצוות שהוא חשב לעשות, כותבים אותם. אבל הוא לא יעשה, הוא נאנס, כותבים אותם. למה? חשב אדם לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, אומר את הגמרא ברכות ו' עמוד א', מעלים עליו כי לא עשה. ולכן, את כל המצוות האלה כותבים עליו, מלאך המוות מגיע. עכשיו, כל העולם יראו את מלאך המוות. הוא אומר את הגמרא עליו חף עמוד ב', עבודה זרה, מלאך המוות מלא עיניים. בשעת פטירתו של אדם עומד עם החרב שלו, חרבו שלופה בידו, והבן אדם מהבהלה, הוא עומד למות, רק הוא רואה אותו. והוא עושה, ועל החרב שלו יש טיפה ירוקה, והטיפה הזאת היא נכנסת לו לפה, קוראת לו את הסימנים, ממנה מת, ממנה מסריח, ממנה פניו מוריקות. ככה אומרת הגמרא. אמר לי איזה אחד, אז שאני אראה את מלאך המוות, אני אעשה לו... אמרתי לו, הוא יעשה לך מה? רבי אברהם אזולאי בחסד לאברהם מחלק שהצדיקים השכינה לוקחת אותם והם מתמגנטים אליה כמו אבן השואבת. יש מגנט, יש ברזל. ככה הצדיקים. טוב להם, כיף להם, הם שמחים שהם עוזבים את העולם הזה. אמרנו שהעולם הזה קשה, מייסר, מלא אסורים. זה הצדיקים. רשעים שוחט אותם על החמוות בסכין קשר, ויש להם צער בזה. וזה הבאים. והרשעים שוחט אותם על החמוות בסכין טרף, והם מצטערים על זה ביותר. כשבן אדם יוצא מהגוף, אז הנשמה מצטערת ביותר לעזוב את הגוף. למה? היא מכירה את העולם הזה כבר. בפרט אם הוא השאיר הרבה כסף, השאיר ממונות. אז בן אדם לפני שהוא נפטר, הוא מסתכל בכל הכסף שלו, יש לו צער לעזוב את העולם. תראה, יש לו 7 פנטאוסים. אה? משה, כמה פנטאוסים? אה?
מה מפחיד אתכם? זה תורה, מה אני אתה רוצה עכשיו? יש לך לב חלש? אז תשתה מיץ גזר. מה? הנה, עוד מעט אני אעבור לחלקים הלא מפחידים, גיהנם בכף הקלע. מה? אני אומר תורה, מה אני אומר? אם אתה לא תשמע את זה ממני, איפה תשמע את זה, משה, אה? איפה? שמה, אתה אומר, נגיע לשם, נסתדר. החבר'ה, ספרו לכם. כן, בטח. תכף נראה. רבותיי, כשבן אדם נפטר מהעולם, אם יש לו הרבה כסף, וכל המציאות שלו היה עולם הזה, הוא מצטער מאוד בפטירה. לא כיף לו לצאת מהגוף. הוא רוצה להישאר בגוף. בפרט אם יש לו הרבה כסף וממונות, הוא רוצה להישאר בעולם הזה. אבל, לא עכשיו, נו, מה שמאי? אה? יש כסף, זה מעניין אותך. הכל מחלקים את הכסף, הוא לא לוקח איתו כלום. רק תורה, מצוות ומעשים טובים. כך לומדת הגמרא? ג' עמוד ב' סוטאי, עמוד א' עבודה זרה, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספקה. כשבן אדם עכשיו הוא עושה תורה ומצוות, זה הדבר היחיד שהולך איתו. ולכן הגמרא מלאה בזה. כמה אנשים ישבו בבית כנסת הקדוש הזה ונתנו לכם כבר מוסר. עולם תורה, תורה, מצוות, מצוות, צדקה, צדקה. תעשו, תיקחו, אדם לא לוקח איתו כלום. הכל בא לרמוז לך שכל המצב שלך בעולמות הבאים משתנים בהתאם למצב שלך בעולם הזה. איך שאתה תתנהג בעולם הזה, בתורה, במצוות, ביראת שמיים, באהבת השם, בדבקות, באהבת הבורא, ככה המצבים שלך אחר כך יהיו בעולמות הבאים. הכל תלוי בסטטוס בעולם הזה. ככל שתאסוף יותר מצוות, יהיה לך יותר טוב אחר כך. אם אתה תתרשה לעבוד את השם, צריך לחזור עוד הפעם לעולם הזה. אתה יודע מה זה עוד הפעם לחזור לעולם הזה, משה? אתה רוצה לחזור לעולם? אתה רוצה? אה? לא, אף אחד לא רוצה לחזור לעולם הזה. גמרא אומרת, נוח לו שלא נברא. איך שבן אדם יוצא מהגוף, ההרגשה הראשונה, ותזכרו מה אני אומר לכם, ההרגשה הראשונה, הרגשת החמצה. בן אדם מרגיש פספוס. לא, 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 עדיין לא, לא, אני רוצה עוד לחזור בתשובה, אני רוצה עוד לעשות תורה, אני רוצה עוד לעשות מצוות. זה ההרגשה הכי חזקה והכי חריפה שהוא ירגיש באותה שנייה. איך הוא רואה את עצמו? הוא יוצא מהגוף, הוא רואה את הגוף שלו שוכב. כמו אדם עכשיו רוכב על סוס, ופתאום מישהו פגע בסוס שלו והוא נשמט מהסוס, והוא רואה את הסוס, ככה אדם הוא רוכב על הגוף, ביום של 120 שלו כשהוא צריך להיפטר מהעולם, הוא נפלט מהגוף, והוא מסתכל על הגוף והוא לא מבין. רגע, איך יכול להיות? מה אני עושה פה? אני פה. איך אני פה? עד שהוא מתחיל לקלוט, עד שפתאום הוא מבין שהוא כבר מחוץ לגוף וכבר הוא לא יכול לחזור לגוף, וזו הרגשת החמצה קשה מאוד. איך פספסתי? איך החלפתי עולם של תענוגים, גן עדן, בעולם אפל, חשוך, בתאוות, בשנאה, בקנאה, בתחרות, במידות רעות? איך? ופתאום הוא עכשיו מוכר לכולם, רק תחזירו אותי, מוכר לרחובות של כולם, נשלם לכולם, אני אתן לכולם, אני אעשה לכולם, סליחה, מכילה, נגמר. משחק הזה זה עד שבן אדם נפטר, זה הכל. אחרי שבן אדם נפטר, אין לו להקדוש ברוך הוא שבח בו יותר. בבלי ירושלמי וזוהר, זוהר חדש בדף י, בבלי מסכת שבת דף למד, ירושלמי מסכת כלאיים דף מם א, ובמתים חופשי כיוון שמת אדם נעשה חופשי מן המצוות. אדם לא יכול לעשות יותר מצוות, כל עוד הוא חי, כל עוד הוא בתוך הגוף, עוד יש לו סיכוי. אחרי שהוא כבר יוצא מהגוף, ייתן כל עונו, לא יעזור לו ביום העברה. שום דבר. גדולי העולם בחו לפני שנפטרו. כפחת עמוד בת רבן יוחנן בן זכאי לפני שנפטר בחה. ממזיין עמוד א' גיטין רבי שמעון בן לקיש לפני שנפטר בחה. קוף ג' עמוד בית כתובות רבי יהודה הנשיא לפני שנפטר בחה. סמכת עמוד א' סנדרין רבי אליעזר הגדול לפני שנפטר בחה. זוהר והעירה סתרי תורה בדף צדיק ח', גם רבי אליעזר שמה לפני שנפטר בחה. גדולי העולם בחו, וכששאלו את רבי רבי על מה אתה בוכה? הלו נמד איתנו רבנו, מת מתוך הבכי סימן רע לו, מת מתוך הצחוק סימן יפה לו. בן אדם בוכה ומת, מת סימן רע לו, הוא יודע איפה לוקחים אותו.
אבל אם הוא מחייך ונפטר, סימן יפה לו, הוא יודע הוא בגן עדן. מת מוצא שבת, סימן רע לו, מת ערב שבת, סימן יפה לו. מת מוצאי יום הכיפורים, סימן יפה לו, מת ערב יום הכיפורים, סימן רע לו. מת עם הפנים למעלה, סימן יפה לו, מת עם הפנים למטה, סימן רע לו. תפתחו קופגים לעמוד בית כתובות, וזה רק סימנים, זה לא אומר שזה בהכרח. ולכן, למה הם בחו? אומרת הגמרא, התורה ומצוות כבחינה. אני בוחר שאני לא אוכל לעשות יותר תורה ולא אוכל לעשות מצוות. אז עכשיו, בשבעה שלו, הוא נמצא שמה כל השבעה, והוא יודע מה מדברים, והוא שומע, והוא נמצא שמה ממש, חוץ מהגוף. הגוף שמו אותו בקבר, הוא נמצא שמה, הוא רואה את הכל, שומע מה מדברים עליו. עכשיו, הזוהר בראשית כותב בדף נון זין עמוד ב', הוא מגיע לגן עדן, למערת המכפלה. רואה את אדם הראשון, ואומר לו, וי, דבגינך נפקנה מהו על מה? אתה אדם הראשון הבאת מיטה, לכן אני נפטר מהעולם. אדם הראשון אומר לו, אנא עבר נא הפיקודה חדכה, זה כמה דפיקודה דמריך עברת? אני עברתי על מצווה אחת, אמר לי, אל תאכל מהארץ ואכלתי. בוא עכשיו נעשה חשבון כמה עבירות אתה עברת. ואז מתחילים, זה הדין הראשון. אבל באמת, הזוהר תרומה, קופצה דקטט עמוד א', מנה שבע דינון. דין ראשון, כשהנשמה נפרדת מהגוף, דין שני, בשעת הולכת הגוף לבית הקברות, דין שלישי, כשמכניסים אותו לקבר, דין רביעי זה דין החיבות, דין חמישי, דין התולעים, דין שישי, גיהינם, דין שביעי, כף הקלע. לא כולם צריכים לעבור את כולם, תלוי איזה בן אדם היה, אבל אם הוא הכי רשע, מקבל את כל החבילה. מכניסים לו כל החבילה, שבעה הדינים האלה, חוץ מהרוגי מלכות שהזכרנו. עכשיו, לחלק הפחות מפחיד, חיבוט הקבר. חיבוט הקבר, אני רוצה להסביר לכם את העניין. יש בן אדם עכשיו, יש שתי סוגים של קליפות. קליפה ראשונה זה מה שהאדם קיבל מתוקף היותו. אדם מגולם בחומר ובשר. יושב בתוך גוף חשוך. מעצם היותו בן של אדם הראשון, הוא חייב שיהיה עליו קליפה. איך שהוא נולד, הוא עם קליפה. חוץ מהקליפה הזאת, יש עוד קליפה, שהיא מה שאדם משך על עצמו בעוונות שלו. עשה עוונות ועוד עוונות ועוד עוונות, התגברה עליו עוד קליפה. יש שתי קליפות. לכן, אדם חייב להיפטר מהקליפות האלה כדי לצאת מהגוף. אז רבנו הארי כותב, ואני רוצה לקרוא לכם את שער הגלגולים, הקדמה חף ג', אני יכול להגיד את זה בעל פה, אבל נפלאות לשונו של מרחו, אני רוצה שתשמעו את הלשון שלו. אחר מיטת האדם, אחר קבורתו באפר הארץ, מיד שעוזב שם האחרון את בית הקברות, תכף ומיד באים ארבע מלאכים ומשפילים את הקרקע הקבר ומעמיקים אותו למטה ונשאר חלל בקבר כשיעור קומת האדם הנקבר. מיד, נגיד הוא שתי מטר, חופרים שם מנהרות, הנה חיזבאללה. חופרים מנהרות באדמה, עת שחופרים שם מנהרות, ומחזירים נפשו כמו בחיים חיותו. ככה כותב רבנו הארי. עכשיו תופסים אותו, וכולכם מכירים את הדין הזה, מנערים אותו. זה מיד, זה מיד, זה מרגל, זה מרגל, אשי סמק, איך קוראים לך? איך קוראים לך? והוא אומר גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שאני לא יודע איך קוראים לי. ומקים אותו במקלות של אש. רבנו הארי כותב, תגיד את הפסוק הזה בסוף תפילת העמידה, זה יועיל לך. האמת שזה לא רבנו הארי, זה כבר המפרשים כתבו על רשי בספר מיכה, שהוא כותב, כל אשר לעיר יקרא, בתושייה יקרא שמך, מכאן שמי שאומר את הפסוק האחרון בסוף תפילת העמידה, שתורה מצילת ומגינה. ככה הביא גם הרב מוצפי שיחיה במבשרת ציון שלו, יש לו תשובה במיוחד על זה, תפתחו שמה שזה מציל אותו מדין חיבוט הקבר, וגם סעודה רביעית. חוץ מזה שזה שולחן ארוך, סימן שין באור החיים, מצווה לעשות סעודה רביעית ללוות שבת מלכתה, מציל אותו מדין הזה של חיבוט הקבר. מי שנקבר יום שישי, אחרי חצות, אין חיבוט הקבר. הקליפה מתפרדת מאליה. עשרה צדיקים שנכנסו לבגן עדן בחייהם, חנוך בן ירד ילאה עונבי, משך בן דוד אליעזר רב דרם, חירה לנהך צורב מלך כושע, בצן בן של רבי יהודה הנשיא, בת בת פרעה, צח בת אשר ורבי יהושע בן לוי, התפרדה מהם הקליפה גם בלי למות. אלא היו קדושי עליון, צדיקים שלא היו בכלל צריכים את חיבוט הקבר. חוץ מהם, כולם סובלים חיבוט הקבר, ואפילו תינוקות. ככה כותבת הגמרא גם במסכת שביעית בירושלמי, דף חף ג' או למד ג',
י' ג' או למד ג' תלוי איזה דפוס יש לכם. עד כאן רבותיי חלק א' של השיעור. מזדרז עם חלק ב'. משה, אתה בסדר? אתה עוד חי? אתה בסדר? הנה, עכשיו חלק ב'. עכשיו מגיעים לעולם הבא. מה הולך שם? יש מעלית. העולם הזה יש לו רקיע אחד, אבל העולם הבא שבעה רקיעים יש. ג' עמוד ב' עבודה זרה, י' ב' עמוד ב' חגיגה, חצבה עמודי השבעה, מלמד שיש שבעה רקיעים. אחרי שבן אדם רואה את כל השבעה שלו, ונמצא בשבעה שלו, רואה מה מדברים עליו, רואה איך מתייחסים אליו, לא שגונבים לו את התכשיטים ואת הכסף, הכל הוא שם הוא רואה. אתם יודעים כמה צער זה עושה שיש מריבות בשבעה? כמה מריבות יש בשבעה? וואי! זה מכה, מכה. הים הרבה, בר שילה, חטא עמוד א' מסכת ברכות, ליבה יהיה נשרח מאפילו עד זיבולה בתראית השנמה, חייב אדם לבקש רחמים אפילו על הקף חול האחרון שיזרקו על הקבר שלו, שגם זה יעבור בשלום. הרבה הרבה, הרבה רחמים צריך. הוא מגיע לעולם הבא, רבותיי גמרנו עם העולם הזה. מגיעים לעולם הבא, עכשיו, הזוהר ועירה דף צדיק ט' עמוד א' כותב דבר עמוק. אני אסביר לכם את זה במילים פשוטות. בעולם הזה יש מציאות של זמן, עבר, הווה, עתיד, עבר אתמול, הווה היום, עתיד מחר. זה רק בעולם הזה יכול להיות המציאות הזאת. עולם הבא אין מציאות של עבר, הווה, עתיד, אין. כל המציאות של העולם הבא הוא הווה, הכל הווה, ולכן כל הימים של הבן אדם מתקבצים ובאים ביחד. ועל זה כתוב, ואברהם זקן בא בימים, עם כל הימים שלו, והמלך דוד זקן בא בימים, כל הימים שלו מגיעים לשם, ועכשיו מתחילים לעשות לו משפט, דנים אותו לפי המעשים שלו, והזוהר פסחים נ"ד עמוד ב' כותב שמה שבעה דברים מכוסים מן הבן אדם, אחד מהם עומק הדין. אנחנו לא יודעים איך דנים שם בעולם הבא, זה דין מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד עמוק. עכשיו אבל מכיר תזרק וחפיס מעץ יעננה, השולחן שהוא קנה ידבר בגן עדן במשפט. רבותיי תקשיבו טוב, הוא קנה שולחן מעץ, שלפחות יביא איזה משהו משובח שלא יעשה פדיחות שם, קנה משהו משובח יפה, יפתח את הפה שלו השולחן ויגיד כן, אמר עליי דברי תורה בשבת פרשת בתזריע שנת תשע"ד. השולחן ידבר. עכשיו הרמק מוסיף, לא רק העצים ידברו במשפט, עצים, אבנים, רצח עם סכין, הסכין ידבר, את הכל מביאים לשם. אם יש אדם, תחזיקו טוב את הכיסא, תראו מה הרמ"א כותב, שהוא נפטר מהעולם, אבל יש לו דין ודברים עם מישהו שהוא חי בעולם הזה, איך יעשו את המשפט? הבנתם את השאלה? שמה הבנת את השאלה? אז בואו תקשיבו עוד הפעם. בן אדם עכשיו נפטר מהעולם, הלך, עד 120, הלך. ועכשיו, הוא יש לו איזה דין ודברים עם מישהו שחי בעולם הזה, וצריך להביא אותו למשפט. מה? אומר הרמק, בלילה, כשזה שחי הולך לישון, הנשמה שלו יוצאת, קוראים לה לבדין של מעלה ועושים דין ביניהם שמה. וככה שהדין דין אמת, לא את שופטים, אלא אם כן בעל דין נמצא, כמו בבדין של מטה, כך בדין של מעלה, צריך את כל בעלי הדינים. כך כותב הרמק, ושם מחליטים איפה הוא יתגלגל. הזוהר חדש פעמיים, גם בדף למד א', גם בדף צדיק ח', בשתי המקורות, כותב הזוהר, שהדיינים בשמיים יכולים לעשות לך מערוף. ג'סטה, מה שנקרא. להקל מעליך את הדין. נגיד, אתה תבוא לשם, תבוא לחכם עובדיה, הוא שם, הוא היה דיין בעולם הזה, יהיה דיין עולם האמת, רואה אותך, אומר לך למה ככה עשית עוונות, הרב באמת מה אני אעשה וזה, הוא רואה שם שאתה באמת השתדלת בעולם הזה, אבל מה לעשות, יצר הרע כבד עליך, ויש עילה לתת לך מערוף, לעשות לך לפנים משורת הדין, לא סתם, מה? בגלל שאתה קרוב לרב הזה או לרב הזה, אם אתה קרוב הוא לא בן אותך, למה? נוגע בדבר, אי אפשר. מדובר על דיין שלא מכיר אותך,
ואתה שמה, רואים שהשתדלת, עושים לך לפנים משורת הדין. זה הזוהר כתב, רבותיי, תראו כמה מקורות אני מזכיר מהזוהר, שלא תגידו שהמצאתי מדעתי כלום. זוהר חדש בדף למד א' וגם צדיק ח' כותב שהדיינים בעולם האמת יש להם רשות להקל מעליך את העונש באופן שהם רואים שהשתדלת. מי שמשתדל, הקדוש ברוך הוא עוזר לו ועושה איתו לפנים משורת הדין. כותב הזוהר חדש כ"ד עמוד א', שאם אתה רואה למעלה בשמיים שהמעלית שלך ממשיכה לעלות למעלה, נגיד יש שם גם שנתות כזה, עולם העשייה, אחרי זה עולם היצירה, עולם הבריאה, פתאום אתה רואה, מגיעים למעלה, יש שנתות של המעלית, רואים, ופתאום בדין של מעלה, אתה מפחד, ופתאום אתה רואה, המעלית ממשיכה לעלות למעלה, אתה שואל את המלאך, מה זה? מה קרה? למה? מה? יש תקלה? אומרים לו, לא, אתה זכית, עשית איזה מעשה שריגש את הקדוש ברוך הוא במיוחד, לא הבדין של מעלה דן אותך, קדוש ברוך הוא בעצמו דן אותך. כותב הזוהר, זוהר חדש כ"ד, אמר רבי שמעון, אני מבטיח שמי שהקדוש ברוך הוא דן אותו זה תמיד לקו זכות. אף פעם לא דיים, לא גלגולים, לא גיימם, שום דבר. ועל זה דוד היה מתפלל, שופטני אלוהים וריב הריבי. מה זה אלוהים ריב הריבי? אני רוצה שאתה תדון אותי. ועל זה שלמה אמר, מה אמר שלמה? אמר כי אם חס, סליחה, איך כתוב שמה? לעשות משפט עבדו. אני רוצה שאתה תעשה את המשפט שלי. כי כתוב כי אם חס, סליחה. קדוש ברוך הוא שובר את כל הדינים, את כל המנעולים, את כל המקטרגים. אבל אתה צריך לעשות איזה משהו בחיים שלך שירגש אותו. משהו רציני, איזה מסירות נפש עוצמתית, כדי לזכות שהקדוש ברוך הוא בעצמו ידון אותך. ואז מתחילים לעשות לו דין וחשבון. אני אף פעם לא הבנתי מה זה דין וחשבון. רבותיי, אני הלכתי למסעדה לדוגמה, לא הולך למסעדות, אבל נגיד, לא בירכתי, נכון? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. נגיד, הלכתי למסעדה, אני רואה את המלצר, אני אומר, לא, נו, מה ביקשתי? חשבון. פתאום אני רואה, 200 שקל. אז מה הדין? שאני אשלם 200 שקל. מה קודם כל היה? קודם עשו חשבון, בסוף קיבלתי את הדין. מה הדין? 200 שקל. אז זה חשבון ודין. קודם עושים חשבון, ואחרי זה עושים דין. הדין גיינם, הדין גן עדן, הדין גלגול, לא יודע מה. אבל קודם זה חשבון ודין. למה כל הזמן אומרים דין וחשבון? ייתן דין וחשבון על כל מה שהוא עשה. אלא, באים לעולם הבא, אומרים לו, הוא מת מפחד. יואו, איזה פחד. אומרים לו, תירגע, מה? אתה לא היית בא לשיעורים במוסיוף? אמת, הייתי מגיע דווקא, כן. כל יום, רגליים הוליכות אותי בית המדרש. דווקא הייתי מגיע, מוסיוף, בטח. אתה היית כל יום יושב שם? בטח, שבתי בבית השם, הייתי מגיע. אז אתה יודע את כל ההלכות? אמת תשאל, בוא נראה, למה לא? אולי תשאל. תגיד לי, דבר בית כנסת מותר? מה פתאום? הרב פעם צעק על זה, אין לו חלק באלוקי ישראל. מה אתה אומר? תגיד לי, להניח תפילין צריך כל יום? כל יום בבוקר. ומה, איזה שעה? זריזים מקדימים. יפה מאוד. ותגיד לי, מה בשר צריך למלוח? למלוח את הבשר. יופי. עכשיו אתה אמרת בדין, בוא נעשה חשבון מה עשית. ולכן זה דין וחשבון. דין, קודם שואלים אותו מה הדין, ואחר כך, אלדו, חשבון. ומתחילים לעשות איתו חשבון ולדקדק איתו שלא תגיד לו ידעתי כי אתה אמרת עכשיו את הדין. והמשנה אומרת באבות, נפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. פרק ג' משנת את ז' באבות. מה זה מדעתו ושלא מדעתו? הוא מת לעולם הבא, הוא מת מפחד. לא, איזה פחד, אני מת מפחד, אני מת, אני בבוא, אני בבוא, מה יעשו? תירגע, מה אתה? בא אליו איזה אחד, שמע, סמי, מה אתה עצמני, מה? מה אני עצמני, אני מת מפחד, אמרו לי פה דנים, הרב מאיר הפחיד אותנו ובוצעי, אוף פעם איזה שיעור עשה לנו, אוי ואבוי. תירגע, מה אתה? תירגע. בוא, חסר לנו דיין. אתה היית יושב הרבה במוסיוף, אתה רוצה להיות דיין איתנו? וואלה, אני דיין? וואלה, כן, למה לא? אבל אין לי דיינות. לא משנה איזה, למה אתה דיינות? פה אתה דייד. וואלה, בסדר. מביאים לו כיסאות ככה, כמו המלכה אליזבט, ג' ד'. הביאו לו לשבת, רבי מפה, דיין מפה, מראים לו סרט. על אחד, איזה אחד מאפריקה. עשה הבנות וזה. עכשיו, זה הכל זה הוא. רק מה עשו? שינו את כל התפאורה. זה הוא. גמרו את הסרט.
שואו, איזה סרט זה היה. נו, מה אתה אומר עליו? מה זה גיהנם זה? זה רק הפקן ההולך. נו, אבל רחמנות. מה רחמנות? ראית איך הוא גנב את התיק של הזקנה הזאת במעבר חציין ומתבייש? וזה הוא עשה. זה גיהנם. אולי בכל זאת? לא תכונן אותו. אדוני השופט, רחמנות, רחמים, רחמים בכל מעשה. לא כונן אותו. לא כונן אותו? תהיה בקשר. יש שם ידית מפלט. איך שלוחצים על הידית, מגליצ'ה, וואי, יורד למטה, והנה. הוא דן את עצמו. ועל זה כתוב, נפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. מה זה מדעתו ושלא מדעתו? מדעתו שהוא דן ושלא מדעתו שהוא לא ידע שהוא דן את עצמו. וכך היה עם דוד המלך, בן מוות האיש האוסט הזאת. תפתחו את הזוהר בהקדמה בדף ח'. את מי הוא דן דוד המלך כשהוא אמר את זה? את עצמו. ולכן צריך לעשות, עושים איתו דין וחשבון. יש מי שאמר דין, מה מגיע לך? חשבון, מה כבר קיבלת? לפעמים בן אדם עכשיו הגיע לעולם הבא, מגיע לך גן עדן 20 קילו. עכשיו זה הטעם. עכשיו רגע, ניקויים, ניקויים, חביבי, ניקויים. מה ניקויים? מה הכוונה? מה הכוונה? זה הדין, חשבון מה קיבלת. קיבלת פה 4 פנטאוסים בלעד, קנית. אחרי זה קיבלת פה מניות, קיבלת פה זה, מורידים לו. 15, 10, עד שנשאר לו קילו אחד בגן עדן. מה? אז זה דין וחשבון. דין, מה מגיע לך? חשבון מה כבר קיבלת. ותירוץ אחר מה זה דין וחשבון? דין, איזה עבירות עשית? חשבון, איזה מצוות יכולת לעשות בשעה שעשית את העבירות. תראו איך דנים שם מדקדקים איתו. עכשיו זוהר משפטים דף צדיק תת עמוד ב' כותב שכמעט אדם לא ניצול מהגלגולים. כך כתב רבנו ארי בשער הגלגולים, הקדמה חף ג'. כמעט אף אחד לא ניצל מהגלגולים, וכך כתב זוהר משפטים צדיק ד' עמוד א'. מי שלא טרח להביא בנים, כותב בהשמטת הזוהר חלק ג' דף שנחת עמוד ב', יחזור בגלגול אפילו 50 דורות. אם הוא לא יצא לו בנים, כי מה הוא יעשה? לא עלתה בידו. השתדלו ברופאים, השתדלו בזה, לא אשמתו. אבל הוא לא רצה להביא ילדים 50 דורות. ויש, כותב הזוהר החדש קוף למדלת עמוד ב', יש ומתגלגלים הרבה פעמים עד בלי מספר, עד שישלימו את כל המצוות השייכות לשורש נשמתם. עכשיו הזוהר פנחס כותב ברשת את זין עמוד א', שכל פעם שעברת דירה זה כמו גלגול. משה, שמעת מה אמר הזוהר? כל פעם שעבר דירה שהתטרטר והתגלגל ממקום למקום והיה לו צער, זה במקום גלגול. חיפר לו על גלגול, ולכן היו הרבה צדיקים בירושלים, לא היו קונים דירה. היו מזכירים כל שנה דירה אחרת. והיה להם כסף, ראשי ישיבות. למה עשו את זה? כל שנה להרגיש בודדים וסוררים כמו השכינה, שלא מצא מנוח לכף רגלה, ושיחפר להם על אבון של גלגולים שהתחייבו. ולכן צריך לעזור, לטפל בזה כמה שיותר. עכשיו, מתי מגיעים לסוף? עוד 2,000 שנה, הסוף. כף הקלע? עוד מעט, חביבי, עוד מעט. אני רואה אתה מרותק. מעניין, בטח מעניין. עכשיו, רבותיי, תיקוני הזוהר, תיקון סמך ת' בדף קוף י' עמוד ב' כתב דבר מבעיל. תקשיבו טוב. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא מגלגל אותם לעולם הזה רק כדי לשלם להם מצוות. הם רשעים. רק הקדוש ברוך הוא לא שילם להם עדיין בגלגול הזה. מגלגל אותם לעולם רק בשביל זה. רק כדי לשלם להם להעביד את שכרם. הוא תשלם אל סונה ואל פנה דעבידו לו, יאחר לסונה אל פנה ושלם לו. כמו שלמדו בגמרא קידושין למתת, כך למדו בגמרא ביוד עמוד ב' אוריות. קצת מזה, ויוד א' עמוד א' במסכת תענית. ולכן אדם צריך להתפלל כל ימיו, שלא יקבל מהעולם הבא שלו מה שמוכן לו. העולם הזה פרוסדור, מה אתה רוצה? יתנו לך מהפרוסדור? שיתנו לי בטרקלין, מה אתה רוצה? העולם הזה בר חלוף. ועל זה כתוב, ראיתי רשעים קבורים ובאו בקהלת. רשעים קבורים ובאו חזרה לעולם הזה עוד הפעם. ובתיקון סמך, בתיקוני הזוהר, בדף צדיק ג' עמוד ב', הוא כתב שיש אנשים שהם יפים, עם כסף, עם נשים יפות, עם ילדים בריאים, עם פרנסה, עם הצלחה, ולא רק זה, תקשיבו טוב עוד מה הוא כתב שם, שכל הסרטוטים בפנים שלהם מורים שהם צדיקים
וגם סרטוטי כף היד ומער הפנים, הכל מורה שהוא צדיק, ובאמת בפנים הוא רשע גמור. והלום אמר, ראיתי עבדים על סוסים. עבדים על הגוף שנמשל לסוס, עבדים על סוסים. וכן, על זה נאמר, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. יש רשע וטוב לו. הוא רשע בפנים וטוב לו. יש אחד, הוא נראה חשוד. תראה זה, הרעוני ככה, ממולח. ויש אחד, אתה לא יודע להיזהר ממנו, הוא נראה סתמים. על זה כתב הזוהר, אלה שנראים סתמים, ויש כאלה אנשים שהקדוש ברוך הוא מביא אותם לעולם הזה, נראים צדיקים, ואין תוכם כברם. עכשיו, יש מציאות של גלגול בדחצם. דומם, חי, צומח, מדבר. לא יודע אם להתחיל את זה, כי אנחנו לא נסיים עם זה. ויש לנו עוד הרבה, הרבה עוד לפנינו. טוב, בכל מקרה, יש, בקיצור, יש אנשים שמתגלגלים בדומם, יש בחי, בצומח ויש במדבר. כל עוד אדם מתגלגל במדבר, הוא לא זוכר כלום מהגלגול הקודם שלו, כדי לשמור על זכות הבחירה. אם הוא היה זוכר מה שהיה גלגול קודם, הוא היה אומר, וואי וואי וואי, אני הייתי בכלל בשנחי. עשיתי עבירות, חזרתי לעולם הזה כדי לתקן, אז לא היה זכות בחירה. לכן הקדוש ברוך הוא מביא אותו לפה ומשכח ממנו מה שהיה איתו גלגולים קודמים. אבל כשהוא מתגלגל בבעל חי, הוא זוכר כל מה שהיה איתו. כך כותב רבנו ארי. היינו, זה הוא כלוא בתוך גוף של בעל חי. וכותב שמה בני אהרון, רבי אהרון לוגסי, תלמיד של הבן איש חי. הוא כותב בספר שלו בני אהרון, שכשלוקחים את הבהמה הזאת, שוחטים אותה, הוא מרגיש את צער השחיטה, הוא מרגיש את ביטור האיברים, הוא מרגיש את כילוף האור, הוא מרגיש את הטיגון, את האפייה, את הלעיסה, אני מקווה שעד שמה הוא מרגיש. וזה כל ההרגשות שלו, הכל מחפר לו על מה שהוא היה גלגול קודם. עד כאן רבותיי, מעניין הזה. ויש הרבה סיפורים בעניינים של בני אדם שהתגלגלו בבעלי חיים, ואין לנו זמן עכשיו להיכנס לכל זה. עכשיו גן עדן. משה, גן עדן. בגן עדן, אם הוא זכה, מיד אחרי שנפטר, גוזרים עליו ללכת לגן עדן. מה זה אם הוא זכה, אם אין לו עונש קרת? אם הוא התחייב קרת, הוא לא הולך ישר לגן עדן. עכשיו צריך לעבור תיקונים, בגלגולים, ותיגונים, וצריך לעבור הרבה עד שהוא יגיע. לכן אדם, כל עוד הוא חי, תעשה תיקון קרת. תישאר לילה שלם ער, תעשה תיקון, או תצום 24 שעות מהשקיעה של היום, מצאת הכוכבים של מחר, אם התחייבת קרת. זה, יש 48 קריטויות. המשנה מונה 36, באמת יש יותר מזה, רמב"ם מונה יותר. ולכן צריך אדם להתפלל שהשם לא יעזור לו לתקן את עצמו בעולם הזה. תשעה באב זה לא קשור לכלום, תשעה באב זה על בית המקדש, לא על העוונות שלך. שבוע זה משהו אחר. אז מה אם נפטר בשבת? זה שטות, מחילה מכבודך, אתה צדיק, אבל זה שטות שאנשים אומרים, העולם אומרים, שמי שנפטר בשבת זה גן עדן. לא יודע איפה זה כתוב. לא. אין. לא יודע מאיפה המצא. דוד המלך נפטר בשבת, הגמרא אומרת, ערב שבת זה מעלה גדולה, קוף ג' עמוד ב', מסכת כתובות. מה שלא כתוב, לא ממציאים. אתה צודק, העולם אומרים, אני גם שמעתי את זה, אומרים שמי שנפטר שבת גן עדן, איזה המצאות שלהם אלה? לא יודע, זה המצאה. ערפאת מת בשבת, עוד מעט גם כל הערבים בעזה. תיפתח האדמה כולם לעבדון. בעזרת השם, ימח שמם בזכרם. עכשיו, כל הנשמות לפני שעולות לגן עדן, כותב בהקדמת הזוהר דף ד', טובלות בנהר דינור. כשהוא טובל בנהר דינור, הנשמה שלו מיד יורדת לנהר דינור, הגמרא אומרת זה במסכת חגיגה בדף י' ד', שזה נוצר מהזיעה של המלאכים שמחזיקים את כיסא הכבוד, ונהיה נהר, נהר של אש, לכן זה נקרא דינור, כמו זיקוקי דינור, זיקוקים של אש. ולכן הנשמה לפני שהיא עולה לגן עדן, כל נשמה לפני שנכנסת לגן עדן חייבת לטבול שמה. ואז זה מוריד ממנה את כל החולאים של העולם הזה, ונכנסת לגן עדן. רבי חיים פלאצ'י בלב חיים, שאלות ותשובות חלק בית סימן מם, הוא שואל איזה ברכה מברכים בכניסה לגן עדן. איך תברך שהחיינו אם אתה מת? איך?
אז הוא מתפלפל איזה ברכה, שהחיינו, אבל שהם איתנו, אתה כבר מת, מה שהחיינו. אז הוא יש לו הרבה פלפולים בזה, כדאי לראות את זה. בזוהר קדושים פ"ד עמוד א' כתב שגן עדן מלא מחוזות וחלות ומדורים ותתי מדורים, שם מלא, זה כל אחד הישיבה שלו, יש ישיבה של רבי שמעון, ישיבה של רבי מאיר, שם שווה מאוד להגיע. עכשיו, כותב בתיקוני הזוהר, תיקון ו' דף חג עמוד ב', איך תזכה לקבלת פנים בגן עדן? אומר הזוהר, בדיוק איך שאתה קיבלת אורחים אצלך בבית. אם קיבלת אורחים בסבר פנים יבוד, ברוכים הבאים ומבסוט עליהם, ובואו תשבו תאכלו, ככה יקבלו אותך שמה, יביאו קטרינג, יביאו לך צלצלי שמה, צלצלי תרוע. ואם אתה קיבלת אורחים כמו תשעה באב, יופי, באתם, כן, למה לא, בית פתוח. אז גם שמה, יביאו לך, איזה קטרינג יביאו לך? עוף בגריל משעבר שער הגלגולים. יום ראשון לא אכלו אותו, העבירו אותו ליום שני, ליום שלישי, ליום רביעי, עבר את שער הגלגולים כבר 200 פעם. לכן צריך לקבל אורחים בסבר פנים יפות, כדי שיקבלו אותו גם בגן עדן, בסבר פנים יפות. עכשיו, כותב הזוהר חדש דף למד בית עמוד בית, שבן אדם כשהוא מגיע לגן עדן, מיד הוא מבין מאיזה שבט הוא. הוא יודע לאיזה שבט ללכת. יש כאלה שבט הזולו, גם שמה. אבל רובם שראובן, שמעון לוי, הוא יודע איזה שבט הוא הולך, והוא מגיע לשמה, ומוסיף הזוהר שהנשמה חוזרת הרבה יותר מוארת ממה שהיא ירדה. למה? כי הוא סיגר לעצמו. תורה, מצוות, צדקה, מעשים טובים, ממילא הנשמה שלו מאוד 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 מוארת. שבעה חלות בגן עדן, בנערות. זוהר בראשית דף ל"ח עמוד א', שבעה היכלות, היכל ראשון גרים, הם נמצאים שם בהיכל הראשון בגן עדן ויש להם חור באדמה והם רואים את כל הגויים, חברים שלהם ומשפחה שלהם ששורפים אותם שלא התגרו, הם רואים אותם, זה בהיכל ראשון, ממונה במדור ראשון בגן עדן, עובדיה הנביא ואון קלוס הגר. היכל שני, עולים, בגן עדן, אלו שסבלו יסורים בעולם הזה בסבר פני נפות. היכל שלישי, תינוקות של בית רבן שנפטרו ובני אדם שסבלו איסורים קשים מנשא והם מתאבלים על ירושלים והזילו דמעות בהיכל שלישי בגן עדן. היכל רביעי, אבלי ציון, זה אבלים יותר קשים ואבלים תדיר על ירושלים והרוגי מלכות. כל אחד שמת על קידוש השם, כל אחד מופקד עליו אלף מלאכים, כל מלאך אלף פיות, כל פה אלף לשונות, כל לשון אלף מנגינות, מה שיש להם שם, בלי דינים, בלי גיהינם, בלי חיבוט הקבר, בלי כף הקלע, לא דינים לעתיד לבוא, כלום אין להם, ישר בגן עדן, למה הם הרוגי מלכות. היכל חמישי, בעלי תשובה, הם נמצאים בהיכל החמישי, ומי הממונה שמה? מנשה בן חזקיה, שהוא בעל תשובה היה, ובהיכל השישי שהוא גבוה יותר מכולם זה חסידים. ולכן הגמרא אומרת, דף ל"ד מסכת ברכות, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים אינם יכולים לעמוד, אבל חסידים כן, למה הצדיקים הם בגן עדן חמישי, והחסידים בגן עדן שישי. ולכן לא אמרו, לא אמרו, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו חסידים לא יכולים לעמוד. גן עדן רביעי צדיקים, חמישי בעלי תשובה, שישי חסידים. ולכן הגמרא אומרת, מקום שבעלי תשובה עומדים, שזה גן עדן חמישי, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד, כי הם רק בגן עדן... רביעי, אבל בגן עדן שישי, שם זה חסידים, והם כן, הם למעלה מבעלי תשובה, חסידים. גן עדן שביעי, אין שם אף אחד, זה רק מעלית. עולים משם, ישר לגן עדן, לגן עדן עליון. שואל הזוהר, פרשת חוקת, דף קופי בית, עמוד בית, מה ההבדל בין גן עדן עליון לגן עדן תחתון? אומר אמר רבי שמעון, כהבדל החושך מהאור. שתבין מה שם. עכשיו, את כל זה מעתיקים לגן עדן עליון. היינו, אם אתה היית בגן עדן תחתון במדור שלישי, בשבתות וימים טובים, אתה עולה לגן עדן עליון מדור שלישי. אם אתה היית גן עדן תחתון מדור חמישי, גן עדן עליון אתה מדור חמישי. וככה מעתיקים את זה בכל אחד ואחד, ויש שם מעלה גדולה להיות שם בגן עדן עליון. עכשיו, חבל שאין לנו יותר זמן, היה לי יותר... לא, אין לנו זמן עוד פעם. שבוע הבא יש פרשה חדשה, ספר חדש.
בזר תרומה דף קופנון עמוד א', חילה ג' חילוקים, מי נמצא בגן עדן? יש נשמות בגן עדן שצריכות לרדת לעולם הזה, יש רוחות שעדיין לא באו לעולם הזה ויבואו לעולם הזה, יש רוחות בגן עדן שהם כבר היו בעולם הזה וביקרו שם, ויש כאלה שלא היו ולא היו בעולם הזה. רוחות שלא אמורות לרדת בכלל לעולם הזה. לכן אתם תמצאו שם הרבה אנשים מוזרים בגן עדן. רבותיי, וגן עדן, כותב הזוהר לך לך בדף פי א', הוא מעורבב. תקשיבו טוב, משה, מעורבב. יש עולם הזה גשמי. גן עדן עליון כולו רוחני. גן עדן תחתון הוא מעורבב משתי העולמות ביחד. לכן כשאתם תהיו בגן עדן תחתון, אתם תראו שם כל מיני יצורים מוזרים, ולא תבינו מה זה, זה קשור לעולם הבא. וכשאתם תראו דברים שאתם כן מבינים, כי זה קשור לעולם הזה. הגן עדן תחתון הוא מעורבב משתי העולמות האלה ביחד. גם מהגן עדן עליון, גם מהגן עדן תחתון. כל עוד הגוף לא מרכיב, הוא לא יעלה לגן עדן עליון. רק הגוף ירכיב, הוא יעלה לגן עדן עליון, ועל זה אמר, תקוות אנוש רימה. וכי אדם מקווה להיות רימה? כן, הוא מקווה להיות רימה. כי אם הוא יהיה רימה, הוא יעלה לגן עדן עליון. חוץ מצדיקים גמורים, שאין ריקבון שולט על הגוף שלהם, שאלה דין יוצא מהכלל, שלא מלמד על הכלל. עכשיו, יש עוד עניין גיהינם שבעה מדורים שלא הספקתי להגיד לכם. כף הקלע שלא הספקתי להסביר בכלל את האבון הזה, מה זה כף הקלע. ואחרי זה תחיית המתים. ובסוף בסוף עולם ימות המשיח ועולם עולם עולם העולם הבא, שזה העולם הגדול. כל הדברים האלה זה נצטרך לעשות את זה בהזדמנויות אחרות, לא אין זמן. שבוע הבא, שבוע הבא פרשת שבוע. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. תראו עינינו ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קרב, ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה קדוש ברוך הוא לזכור יצרה לבך חיבה להם תורה מצוות שנמה אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.